עכשיו לקבל את אליעד, כלומר אותי, מלכי הערב שלכם. אנגן לפניכם שני קטעים בעלי אופנים שונים. האחד הוא הננובה הכחולה, מאת המלחין שטראוס, והקטע השני נקרא שחרזאדה, מאת המלחין בורודין. הקטע מספר על אישה אשר כל לילה סיפרה לסולטן סיפור אחר, וכתוצאה מן הסיפורים השונים הוא לא הרג אותה. שחרזאדה נקשה לסיפורי אלף לילה ולילה, הידועים לכולנו עד יומנו. Thank you.
תם קונצרט הסיום. אנו מודים לכם על כך שהגעתם לשמוע את המוזיקה הנהדרת שאנו מנגנים. בהזדמנות זו, נודה פה אחד למורה ליליאן על המציאות, על האהבה שהעניקה לתלמידיה, על הקנייה העזה לשאוף לרמה גבוהה יותר ויותר. ליליאן, אנו תלמידייך אוהבים אותך וגאים שיש לנו מורה כמוך. תודה לכולכם. הבחור הזה מצוין, מחר הוא מתגייס כבר, הוא יהיה חייל של כבר. אני גם רוצה להגיד כמה מילים. מעירייה מבקשים לעלות אומנות בעיר שלנו. אני חושב שתלמידים של ליליאן ודויד יכולים לעלות לא רק אמנות, גם תרבות, נכון? נכון. יופי. אז קודם כל מחיאות כפיים לדויד.